ערב טוב לכל צופי הכנס למושב ריבונות במבט נשי. כל הכבוד ליוזמי ומארגני כנס ישראל 2030, לדודו סעדה, לדודי פינקלר, לכל הצוות הנאמן של בשבע. אתם צודקים, אי אפשר להיות רק בכאן ועכשיו. כדי להיות רלוונטיים היום, צריך את הראייה הרחוקה. מה חזוננו? מה מטרותינו? האם אנו מוכנים עם תוכניות למחר מתוך ראייה ארוכת טווח? כל כנס עם מצפן עתידים מקרין אמונה. כן, אנחנו נגיע בעזרת השם לחזון, אבל רק אם נתכנן את צעדינו. ומתוך כך, לעתיד הריבונות. רבים מחברינו אומרים לנו, הריבונות ירדה מהפרק, מסדר היום, פספסתם, פספסנו, נחכה להזדמנות נוספת. אז זהו שלא. אנחנו כאן כדי לומר, הריבונות רלוונטית היום יותר מתמיד. ומועמדנו מימין, בבקשה, דברו על ריבונות, קיבו אותה בתוך התוכניות שלכם, העבודה שלכם תעלה לרף גבוה יותר. הרוחות החדשות המנשבות מארצות הברית מהוות פקטור חשוב, אך אנו מאמינות שדברים נסגרים בירושלים. הריבונות היא עוד יתד לצד ההתיישבות, לקבע את היותו של העם היהודי בעל הבית היחידי על הארץ הזאת. אנו בטוחות שהקדוש ברוך הוא יקיים את הבטחתו, לך אתן את הארץ הזאת. אבל עלינו לפעול לקחת אותה ולשמור עליה בידיים נאמנות. ועכשיו על המבט הנשי. איננו פמיניסטיות. כבר בספר שמות אנו רואות את התגייסות הנשית למען הגאולה. יש בנשים כוח לדחוף חיים במצבים קשים, כאחיות להמשך העם, לקיום העם. הזמנו לכאן נשים פוליטיות, אורית סטרוק, עידית סילמן, מיכל שיר, שמובילות באמונה את רעיון הריבונות. כמו כן, חשוב לנו לשמוע מפרופסור טליה איינהורן על הצד המשפטי של הריבונות, וכן את דוקטור ענת רוט מפורום שילו, שעוסקת בבניית תוכניות לעתיד ליהודה ושומרון. אנחנו שמחות שפורום שילו עוסק בדבר הזה. תנועת הריבונות גילתה לפני 5 שנים שאין תוכנית מתאר ארצית עבור יהודה ושומרון. הסתכלנו בתוכנית המתאר הארצית הקיימת, תוכנית תמ"א 35, וחשכו עינינו. במפה הארצית, יהודה ושומרון הייתה לבנה, ריקה. אחרי 50 שנה שאנו חיים בה, עדיין אין תוכנית מתאר ארצית ממשלתית ליהודה ושומרון. יש תוכניות נקודתיות שנדחפות על ידי ראשי המועצה, אבל שום תוכנית קוהרנטית של הקמת ערים, יישובים, פארקים תעשייתיים, תחבורה, שמורות טבע, אקולוגיה. כשראינו שאין תוכנית ואין הכנות לתמ"א, אנחנו בתנועת הריבונות יזמנו והכנו עם צוות בהובלת האדריכל יורם גינסבורג והמתכנן אברהם שפוט, תוכנית מתאר ארצית מאוד בראשיתית על כל השטח בין הירדן לים. כן, כן ירבו התוכניות, אבל אנו מקוות שבבחירות הללו, כשהפוטנציאל הימני הוא מעל 80 מנדטים, שממשלת ישראל שתקום תתכנן תוכנית מתאר ארצית כיאה לארץ ההיסטוריה שלנו. וכעת, חברים, רבותיי, אנחנו נעבור לפאנל בהנחיית העיתונאית והסופרת אמילי אמרוסי. אמילי, בבקשה. תודה רבה, נדיה, תודה רבה, יהודית היקרות. אנחנו פותחים עכשיו את הפאנל הנשי, ולא סתם נשי. יכול להיות שנשים ואימהות הן אלה שמוטרדות יותר לגבי מצבה העתידי של ישראל, לגבי הריבונות, לגבי גבולות הארץ הזאת. אני מתכבדת לפתוח את הפאנל הזה עם קדר יפה מאוד של נשים שהתכנסו לכאן. שלום לך, חברת הכנסת מיכל שיר. שלום, פרופסור טליה איינהורן. שלום לך, חברת הכנסת לשעבר ולעתיד אורית סטרוק, חברת הכנסת לשעבר ולעתיד עידית סילמן ודוקטור ענת רוט. אנחנו פותחים את הפאנל הזה איתך, פרופסור טליה איינהורן. את מומחית במשפט בינלאומי, לשעבר פרופסורית מן המניין באוניברסיטת אריאל, בעלת שם רחב מאוד בתחום הזה של המשפטים, גם חברת הוועדה המייעצת למינויי בכירים בשירות המדינה. אני רוצה לשאול אותך על משהו שקרה השבוע, בית הדין הבינלאומי בהאג,
ההחלטה השערורייתית שלו. מה בעצם ההשלכות של זה עלינו? אולי זה מבטל את הסכמי אוסלו? לא, לא. להפך, ההחלטה שניתנה בנויה, נבנתה על הסכמי אוסלו. כלומר, אם לא היה לנו תהליך אוסלו, לא היינו מגיעים להחלטה של בית הדין. כי מה עשה? ישראל היא לא צד לאמנה, לאחר שלכאורה אמנת בית הדין נועדה לטפל בפשעים החמורים ביותר שקיימים. וג'נוסייד, כלומר, השמדת עם, דברים כאלה. לא מהים, והכניסו ברגע האחרון שהתיישבות בשטחים כבושים. אז זה שהשטחים גם לא כבושים, זה סיפור נפרד, וזה, יש מאמר גדול בספר שנתמך גם על ידי, בעריכת דוקטור חגי ויניצקי ודוקטור ארנון הראל. אז למתעניינים אפשר לחפש, הראל ארנון, סליחה, יש, למתעניינים אפשר להרחיב, אבל ישראל איננה כובשת בשטחים שניתנו לה ואושרו אגב, גם ב, לא רק על ידי חבר הלאומים, אלא גם במגילת האום, בתור הבית הלאומי לעם היהודי בארץ ובכל ישראל. ובכל זאת, בית הדין הבינלאומי בהאג כובש, אפשר לראות דעות, במדינה הפלסטינית צריך להגיד מדינה. שברוב דעות, עכשיו, ברגע שהכניסו את זה, שזה כאילו פשע, ישראל הודיעה שהיא לא מאשררת את האמנה, אנחנו לא חברים. אלא מה? באה הרשות הפלסטינאית, שאיננה מוכרת בכלל כמדינה, גם לא על ידי האומות המאוחדות, אלא יצרו לה את הסטטוס של החיה החדשה, כלומר, מדינה משקיפה לא חברה, כן. מפני שמועצת הביטחון לא הייתה מוכנה לחתום על הדבר הזה, על היצור הזה, חדש במשפט הבינלאומי, אבל היא הסתפכה לבית הדין הבינלאומי. חוות דעת המיעוט אגב כותבת שחוות דעת הרוב היא בעצם לוליינות משפטית, אבל זה לא עוזר, כי חוות דעת רוב, פאנל של שלושה, קבע שיש לו סמכות שיפוט מפני כן. שהרשות כביכול מין סוג של מדינה. עכשיו, מה התוצאה מזה בשבילנו? דבר ראשון, צריך להוקיע בריש גלי כמובן את מה שנאמר, אבל זה לא מספיק. הצעד הבא החשוב ביותר הוא אולי להתחיל לשקול, לגלגל את הרי מה עושה אדם שמוצא את עצמו באמצע שדה מוקשים? הוא צריך ללכת בזהירות רבה אחורנית כמו שהוא נכנס. כי כמו שהוא נכנס, זה שם כנראה בסדר, אז צעד צעד. והעובדה, מה שמתברר זה שהישות הפלסטינית הזאת, היא לא רק רעה אגב גם לערבים שהם תושבי יהודה ושומרון, היא לא עשתה למענם שום דבר טוב, היא השיגה אותם אחורנית מכל בחינה, שנות דור, כן. אבל היא גם הפכה מסוכנת למנהיגי ישראל ולמפקדיה, כי בית הדין זה עניין אישי, זה אחריות פלילית אישית של מי שהם ירצו לעסוק בו. אז אמרו לנו היום שתובע לשעבר אמר לישראל יש עכשיו שנה ושנה וחצי להתארגן. הוא חושב להתארגן כנראה שנבוא להסכם עם הרשות הזאת, זה הרי אנחנו כבר יודעים לאן זה מוביל. כן. אלא להפך, אנחנו צריכים להתארגן כדי מפני שהרשות קיימת רק בזכות התמיכה של ישראל. אוקיי. וזהו. הפאנל הזה במהותו עוסק כן. בעתידה של ישראל, בעיקר מהזווית הזאת של הריבונות, החלת ריבונות יהודה ושומרון. את יכולה להגיד משהו על הסכמי אברהם? האם הסכמי אברהם ביטלו את האפשרות לריבונות? לא, לא, ממש לא. הסכמי אברהם הם באמת צריך לומר שזה היה צעד חכם באופן בלתי רגיל של ראש הממשלה, יחד עם ג'ארד קושנר וכמובן עם הנשיא טראמפ. עכשיו, הגדולה של ההסכמים היא שהם הפכו את מה שנקרא הפרדיגמה הקודמת. הרי מה אמרו לישראל? שהיא לא תוכל להגיע לשום הסכם, אלא אם כן היא תגיע לשלום הפלסטינאים קודם. זה לא עובד ככה, אלא להפך. היא מה שהוכחנו שיש לנו בני ברית במזרח התיכון, יש איומים משותפים, האיום האיראני, יש מה לעשות. עכשיו, מי שהפריח את השמועה כאילו ניתנה הבטחה בחדרי חדרים של ראש הממשלה נתניהו שהוא לא יחיל את הריבונות. אז קודם כל צריך להבין שבמשפט הבינלאומי התחייבות חד צדדית של ראש ממשלה יכול שיהיה לה תוקף, אבל בשני תנאים, שלושה תנאים. אחד, שהיא ניתנה בפומבי. זה לא היה. ובדקתי את כל ההסכמים שנחתמו, לא ראיתי שם שום התחייבות כזאת
מפורשת או משהו כזה, שתיים, היא צריכה להיות מפורשת ומפורטת מספיק שאפשר יהיה לדעת למה הוא יתחייב, ושלוש, אם זה בסיטואציה שיכולה להיות, יכול להיות בהסכם דו צדדי, אז התחייבויות, וזו החלטה של בית הדין הבינלאומי, לא בית הדין הפלילי הבינלאומי, בעניין של בורקינה פאסו ומאלי, היה להם סכסוך גבול, והייתה הצהרה של ראש הממשלה, אמרו, זה לא מעניין אותנו, מפני שבמצב שיכולה להיות הסכמה בין שני הצדדים, אז ההצהרות הן, אנחנו מאוד מאוד לא נוטים לתת להן איזשהו תוקף, כן. כמו אמרו שלא. כן. אז זה סוג, עכשיו, כן. אז אנחנו חייבים ממש להיות קצרים בזמנים. אני הייתי שמחה לשמוע ממך עוד ועוד פירוט עם התובנות שלך. אולי אם אפשר, אנחנו... אולי אחת המערכת המשפט. כן, אנחנו בהכוונה הזאת נמצאות כן. פה נשים שמודאגות מעתידה של ישראל, רוצות לדבר על גבולות הארץ, אבל אי אפשר לדבר על גבולות הארץ ולהתעלם ממשהו שמשיק, מערכת שמשיקה, והיא מערכת המשפט, שאת מכירה אותה היטב. מילה בתמצית על השינויים והרפורמות הנדרשות במערכת המשפט. ובכן... יש, התשתית המשפטית היום של ישראל היא לא מניחה את הדעת במדינה דמוקרטית. מדינה, וזה נוגע לארבעה נושאים מרכזיים. הנושא הראשון הוא בגץ. ההליך של בגץ הוא הליך שלא קיים בשום דמוקרטיה מערבית. בשום מקום אתה לא מגיע לבית המשפט העליון כערכאה ראשונה ואחרונה, בלי בירור של עובדות, בלי שום דבר. ככה, עכשיו. עותרים ציבוריים, אין תנאי סף, עותרים ציבוריים כמובן מטעם עצמם, לא נפגעים ישירים. דבר נוסף, בית המשפט, הכל שפיט. כלומר, בית המשפט אין לו גבולות בכלל. כן. דבר רביעי שמייחד את הבגץ, זה שהוא גם אין עילות. כלומר, סבירות, מידתיות שהם בעיני המתבונן, כי את העובדות אף אחד לא מברר, וראינו את זה היטב גם בעניין של המונה. שכשהגיעו לבית המשפט המנהלי גילו שבכלל העותרים לא, הם לא בעלי קרקע, או מתווה הגז, שגם שם העובדות לא התבררו בכלל, פסלו את מתווה הגז מסיבות שבשום מקום לא היו פוסלים. הלאה. ודבר אחרון, שנשיאת בית המשפט העליון גם יכולה, יש לה סמכות בחוק לקבוע את ההרכבים. מה שצריך לעשות בסיבוב הבא זה לבטל את הבגץ, להעביר את הדברים לבית משפט מנהלי, את כל הסמכויות, אבל שם לחזק וגם צריך לבדוק, וזה נהיה ממש סכנה לעצם קיומה של המדינה, שבגץ יתחיל לשחק גם בחוקי היסוד. כלומר, לתת לעצמו סמכות גם לגבי חקיקה. אגב, באנגליה שאין חוקה, אין בכלל סמכות לטפל בחוקים, לפסול חוקים, ובהולנד שיש חוקה, בחוקה כתוב שאסור. אז צריך לדאוג שהדברים האלה לא יחזרו על עצמם, כל כן. הדברים האלה יתוקנו, צריך על סדרי דין לחזק אותם בבית המשפט המנהלי, ולא עוד בגץ. הנה, דבר... יש כאן שלוש נשים שיכולות לקחת על עצמם את המשימה הזאת. כן, מילה אחרונה. דבר שני זה הנושא של היועץ המשפטי והמוסד הייחודי, אני קוראת להם הרשות הרביעית נהייתה לנו פה, שהיא ייחודית לישראל. בשום מקום, יועץ משפטי שאיננו מייעץ, אלא מנסה לכפות את דעתו, מופיע בפני בית המשפט ומצטרף בכלל לעותרים, וכאילו מסכמים את הדברים על דעת הצדדים של הממשלה, קולה לא נשמע. אני לא מכירה אף דמוקרטיה מערבית שככה דברים מתנהלים בה. היועץ המשפטי שמתנהל כך, הוא מחר לא יהיה יועץ משפטי, רק אצלנו. אז את הדבר הזה צריך לתקן. נושא שלישי, סדר הדין הפלילי. זה נוגע מאוד למה שאנחנו רואים היום בתיק הדגל של המדינה, של ראש הממשלה עצמו, אבל צריך לדעת שיש בעיה בכל תיק. סדר הדין הפלילי בישראל לא הולם את הסטנדרטים המקובלים בדמוקרטיות כן. מערביות. בדבר וגם אחר... לוחות הזמנים שלנו לא הולמים את, את רוחב היריעה שלך ואת היקף הידיעות שלך. לא, כי הדבר שאת לא ציינת זה שאני כן. חברה קבועה באקדמיה הבינלאומית למשפט השוואתי. כמובן. ואני יושבת שם ואני רואה דברים על בסיס השוואתי. למשל, כן. עכשיו אני חברה בפרויקט של סדר דין אזרחי השוואתי.
ואני ממש מסמיקה, רפורמה החדשה שהכנסנו, מערערת, מחרבת את המשפט האזרחי, שהוא המגילת הזכויות הכלכליות של אדם בחברה דמוקרטית. וכמה חבל שאין לנו זמן לשמוע ממך עוד, אנחנו באמת על קצה המזלג, דאמנו... לא, שאחרי הבחירות זה בידינו, צריך לומר לציבור, הדאגה האמיתית שלך עוברת. תודה, תודה רבה פרופסור איינהורן, אם יהיה זמן אנחנו נחזור אלייך בהמשך. חברת כנסת לשעבר אורית סטרוק, חברת כנסת אולי לעתיד, מועמדת ברשימת הציונות הדתית לכנסת, לשעבר הייחוד הלאומי וראש שדולת ארץ ישראל בכנסת. ריבונות בכנסת הבאה, יכול להיות דבר כזה כשאנחנו מגיעים מתום משבר כלכלי, חברתי, הראש טרוד בעניינים של פוסט קורונה, האם תהיה ריבונות בכנסת הקרובה? טוב, אז קודם כל אני שמחה מאוד על הדברים של טליה, של פרופסור טליה איינהורן, בנוגע לזה שבאמת אי אפשר לומר ולא נכון לומר שהריבונות עברה ואיננה אפשרית בגלל הסכמי אברהם. זה פשוט שטויות במחילה. זה פשוט שטויות, והשאלה אם תהיה ריבונות או לא תהיה ריבונות, היא תלויה בהרכב הקואליציה הבא, הא ותו לא. זה קודם כל אנחנו חייבים לשים את זה לנגד עינינו, כמו שגם מה שאמרה טליה, שהגענו עד הלום עם, עם בית הדין בהג, רק בגלל מה? בגלל הסכמי אוסלו. אם לא היו הסכמי אוסלו, אם לא היינו מקימים את הרשות הפלסטינית, לא היינו מביאים את כל הרוצחים האלה מתוניס, לא היינו מגיעים היום לבית הדין בהג. אז נכון מה שאומר טליה, שאנחנו צריכים לשים לנגד עינינו שהרשות הפלסטינית היא גוף שרק מזיק לישראל, וצריך להפסיק עם השטות הזאת של לחזק את הרשות הפלסטינית, צריכים להחליש את הרשות הפלסטינית, ושתתפרק מצידי. היא לא תורמת לנו והיא מזיקה לנו מאוד, אבל מעבר לזה כדאי שנתבונן איך קיבלנו את אוסלו. כי אנחנו היום ערב בחירות, ואני, מה לעשות, אני מספיק סקנה, כדי לזכור מה היה בבחירות 92, ואני זוכרת היטב היטב שבבחירות 92 הגיע אדם מאוד מאוד לאומי, רפול, הגיע לכנסת, בראש מפלגה עם כל מיני אנשים אנונימיים, וחלק מהאנשים האנונימיים האלה התגלו כשקל כסטודנטים חופשיים שעוברים ומדלגים ממפלגה למפלגה, מקואליציה לאופוזיציה, וככה קיבלנו את אוסלו. יש יותר מדי, ממש יותר מדי מועמדים לכנסת הקרובה שהם סטודנטים חופשיים, שהם לא מחויבים לשום דבר, אנחנו לא יודעים מה הדעות שלהם, אנחנו לא יודעים מה העמדות שלהם, וזאת הסכנה הכי גדולה שעומדת בפנינו. ויותר מזה, אם אנחנו רוצים להתקדם, ואני באמת חושבת שריבונות היא יעד, יעד שלנו, לא צריך לחכות לו, זה פשוט לא נכון האמירה הזו של, של חלק מהמפלגות, כאילו שאין אפשרות להכיל ריבונות, אבל גם כל מה שיש על סרגל הריבונות, על מדד הריבונות, כי מה זה ריבונות? ריבונות זה בעצם ההפך מנסיגה. כן. ריבונות זה אומר, הארץ הזאת היא שלנו, אנחנו עם הנסיגות גמרנו, אנחנו מכאן והלאה רק מתקדמים. לא פייק ריבונות כמו שהיה בתוכנית טראמפ, שאתה כאילו מצד אחד מכיל ריבונות על חלק, ומצד שני אתה נותן את השאר מדינה פלסטינית. לא. ריבונות זה תמיד רק להתקדם, אז על סרגל הריבונות, על מדד הריבונות, יש לנו את הסדרת ההתיישבות הצעירה, יש לנו תנופת בנייה רצינית ומשמעותית, ואגב, קורונה שמחייבת פיזור אוכלוסייה, יהודה ושומרון הם המקום הכי מוצלח לפיזור אוכלוסייה. ויש לנו את המערכה על שטחי C, שאנחנו חייבים להתחיל לנהל אותה בהיבט המדינתי, כמו שאבו מאזן מנהל אותה ממשרדו, גם ראש הממשלה הבא צריך לנהל אותה ממשרדו, ולא כמו שהיום אנחנו עם אקדח קפצוני מול מאפיה. כל זה תלוי מאוד בהרכב הקואליציה. אנחנו רואים היום, כל יום, אנחנו רואים מה בני גנץ עושה לקואליציה. איך הוא במו ידיו, חיסל את האפשרות להסדרת ההתיישבות הצעירה, אחרי שהוא בעצמו היה בעד, אבל מכל מיני סיבות אלקטורליות הוא פתאום הפך את עצמו ונהיה כן. נגד. איך נראות ישיבות הממשלה על הקורונה, על הסגר? אנחנו רואים מה קורה כשיש לך איש שמאל בתוך הממשלה, ואני ממש לא מצליחה להבין איך יש מפלגות שעומדים בראשיהם אנשים ימניים, אנשים שאני מכירה ומעריכה מאוד, כן. מאוד, והם מוכנים לשבת בקואליציה עם גורמי שמאל.
זה בלתי נתפס בעיניי. לאן אנחנו יכולים להידרדר? יש לנו את ביידן. לאן אנחנו לוקחים את עצמנו? לא רק שלא ריבונות תהיה פה, אנחנו יכולים להגיע חס ושלום, אנחנו לא זוכרים מה היה בימי אובמה, בימי קרי, אנחנו יכולים להגיע לדברים האיומים שהיו אז. האם מישהו מבטיח לך ששלטון נתניהו, ממשלה בראשות נתניהו, תהיה ממשלה שמכילה ריבונות? גם את זה ראינו שלא. שוב, אני אומרת, אמילי, כן. יש סור מרע ועשה טוב. בוודאי ובוודאי צריכים להתקדם לקראת ריבונות, וצריכים להתקדם לקראת תנופת בנייה, לא סתם בנייה בגמגומים, ולקראת הסדרה, וכן הלאה. אבל ודאי וודאי שאסור להיקלע לסיטואציה שהשותפים הקואליציוניים שלך לא מאפשרים לך לעשות את זה, כמו שעכשיו, הייתה החלטת ממשלה כתובה, מוכנה, צחי הנגבי ביחד עם מיכאל ביטון הכינו אותה, על הסדרת התיישבות הצעירה, לא תגידי, את יודעת, לבנות עכשיו אלפי יחידות דיור ביהודה ושומרון, להסדיר כמה אנשים שכבר ממילא גרים שם, ומי עצר את זה? בני גנץ, והוא מתגאה בזה שהוא עצר את זה. אז עכשיו לבוא ולהגיד, אני מראש הולך לעשות ממשלה עם לפיד, אני מראש הולך לעשות ממשלה עם מרץ, אני מראש איפה האחריות הלאומית? אז אני אתנצל בפני חברותיי, דוקטור ענת רוט ועידית צילמן, כי אני רוצה לשמוע עכשיו את התשובה שלך, מיכל שיר. אני שומעת שיש פה איזה רמז, יותר מרמז, כלפי המפלגה שלך. את לשעבר בליכוד, היום תקווה חדשה בראשות גדעון סער, את ידועה כימנית, גם ראש התנועה שלך ידוע כאיש ימין, זה בוודאי. השאלה היא איך אתם יכולים לקדם ריבונות, אם אתם לא תשבו בממשלה יחד עם נתניהו, אם השותפים הטבעיים שלכם יהיו מפלגות שהזכירה עכשיו סטרוק, האם תוכלו לקדם ריבונות? זה מצחיק, את מדברת איך אם לא תשבו תחת נתניהו, כאילו ממשלות נתניהו לדורותיהם קידמו ריבונות. זה 10 שנים, הרי הריבונות לא עשו דבר ולא חצי דבר כדי לקדם אותה, וכשהגענו לרגע ההיסטורי שיכולנו להכיל ריבונות, נתניהו החליט לא לעשות את זה, למכור את הריבונות תמורת הסכמי שלום בממשל טראמפ האוהד, והיום אנחנו כבר ערב ממשל ביידן, שאנחנו לא יודעים איך הוא יתפקד מול מדינת ישראל. אנחנו יכולים רק לנחש כרגע, וזה לא כרגע, לא נראה טוב באופן מיוחד מבחינת ריבונות. יחד עם יאיר לפיד, תוכלו לקדם את ההתיישבות הצעירה? באופן חד משמעי, כן, בעד ריבונות. גדעון סער בעד ריבונות. זאב אלקין בעד ריבונות. אני חושבת שאורית דיברה כאן על ההתיישבות הצעירה ועל השר ביטון. הרי המאבק שלי על הסדרת ההתיישבות הצעירה התחיל בדיוק מהעניין הזה. כל נושא ההסדרה הזה התחיל הרי מפעולות שאני עשיתי בכנסת. רוב הרשימה שלנו היא באמת אנשים שכבר פעלו, הם ידועים בכך שהם פעלו למען הריבונות. אבל מעבר להחלת ריבונות, יש כמה צעדים הכרחיים שחייבים לעשות אותם. האחד, זה באמת, כמו שאמרנו, חיזוק ההתיישבות וחיזוק ההתיישבות הצעירה. חיזוק הגבולות שלנו. דבר שהוא קריטי שאנחנו לא עושים אותו. אף אחד בממשלות נתניהו לשעבר גם לא עשה אותו. בבקעת הירדן. כל הגבולות שלנו. ובסוף, לקבוע את האמת בפועל, בקרקע. כי בסוף, בכל הסדר שינסו לכפות עלינו, או שאנחנו ניכנס לאיזשהו בעתיד, בסוף מה שקורה בשטח זה מה שיקבע. דבר שלישי שאנשים נוטים לשכוח, ואני דיברתי עליו הרבה כשנכנסתי לכנסת והקורונה נכנסה, אז ככה נאלצתי לעצור את התהליך. הציבור הישראלי, מרכז הארץ, פריפריה, צפון, דרום, לא יודע איפה זה יהודה ושומרון. הם לא מודעים. עכשיו, נכון, עברנו תהליך. פעם זה היה נחשב ימנים קיצוניים, המשוגעים על הגבעה. היום זו כבר לא התפיסה בקרב הציבור הישראלי, ועדיין. אני בכנסת הקודמת, ואני גם מתכוונת להמשיך את זה בכנסת הבאה, גם אגב כיושבת ראש שדולת הריבונות, מה שנקרא ריבונות על הבר, להנגיש את נושא הריבונות אל הציבור הישראלי, שיבינו, שרואים את נתניה, ראשון לציון, רמת השרון, שיבינו איפה השומרון בכלל נמצא. את יכולה לדמיין את יאיר לפיד, השותף העתידי שלכם, האם את יכולה לדמיין את יאיר לפיד, אולי שותף עתידי שלכם, כמי שמכין ריבונות על המקום שממנו רואים את נתניה? מי שמכין ריבונות ישראלית ואת החוק הישראלי באותם הרים? כל אדם שירצה להצטרף לקואליציה שלנו, תחת העקרונות שלנו, שהם מאוד ברורים אגב, גם בנושא הריבונות מאוד מאוד ברורים, מוזמן לבוא. אנחנו בסוף, תראי, בתקופות של משבר, גם בגין וגם שמיר הלכו על ממשלה רחבה עד כמה שיותר. Okay. זו התפיסה בזמן בעיתות משבר. כן. Okay. דבר שהוא ממשלה מקובל, רחבה, דבר זה אומר נכון. יכול להיות שאתם תשבו יחד עם נתניהו בממשלת ימין רחבה. נתניהו, אנחנו לא שללנו את הליכוד כמפלגה.
תחת הנהגתו של גדעון שר, בוודאי. לשבת תחתיו, את קצת מתבלבלת בינינו לבין בנט, אנחנו לא אומרים, מבקרים ממשלה שבעינינו היא ממשלה שנכשלה גם ברמת יהודה ושומרון, שאנחנו ראינו את ההתנהלות גם בממשל אובמה, גם בהקפאת בנייה, גם במסירת הריבונות ועצירתה, אנחנו ראינו את זה גם בנושא החינוך, גם בנושא הכלכלה, עסקים, נשים שחזרו 50 שנה אחורנית כי הן יושבות היום בבית בסגרים, אנחנו יודעים ש70% מנוטלי החלט הם נשים. אנחנו רואים את הכישלון הממשלה, אי אפשר לבוא ולבקר ממשלה ולבוא ולהגיד אחר כך אנחנו נשב תחתיה. לא, אנחנו באים להחליף את הממשלה הנוכחית, גדעון סער, אגב, גם בהתאמה לראשות ממשלה אנחנו רואים בגדעון סער כמנהיג שיכול להחליף את נתניהו, ומהנקודה הזו אנחנו מזמינים, כמובן גם את בנט שאנחנו רואים בו כשותף ראוי, לבוא ולהצטרף אלינו. עד רבה, קואליציה עד כמה שיותר ימנית, זה מבחינתנו אנחנו נחתור לשם. תודה רבה. עידית סילמן מועמדת לכנסת מטעם ימינה, של נפתלי בנט, לשעבר מטעם הבית היהודי, גם פעילה חברתית להשבת הבנים אורון שאול והדר גולדין. אולי נתחיל מזה, מה הסיכויים לראות את הדר ואורון בקרוב הבית, בקבר ישראל? אז אני שמחה דווקא שאת מתחילה עם השאלה הזאת, כי אני יודעת שבאמת גם יושבות הפאנל פה הם בתוך הנושא הזה חזק, וגם יהודית ונדיה, פגשתי בהם ביום שישי האחרון, באנדרטת חץ שחור וגם בשבע, שהם שותפים אדירים לכל העשייה הזו. השבוע ציינו את השבוע ה-146 באנדרטת חץ שחור. אנחנו כבר יותר משלוש שנים נמצאים שם, אל מול עזה, כדי לקרוא במפגן גדול להשבת הבנים. זה עצוב מאוד שכבר יותר משש וחצי שנים, הבנים שלנו עדיין שם. זה שזה עצוב זה נכון, מה הממשלה יכולה לעשות שלנו? והממשלה הנוכחית לא עושה כלום. היא לא משתמשת בשום כלים שיש לה, ובשום אפשרות, כי אנחנו רואים שהחיסונים עוברים לעזה, המנשמים עוברים לעזה, בלי דרישה פשוטה של השבת הבנים. ופה יש הפקרות אחת גדולה, כי אנחנו מדברים על עיקרון ההדדיות, אנחנו מדברים, ונמצאת כאן מישהי שמכירה את המשפט הבינלאומי בצורה מדהימה, שמדבר על עיקרון ההדדיות והומניטרי תמורת הומניטרי. ואם בדברים האלה הפשוטים לא משתמשים כדי לדרוש בהם את הבנים, אז איך אנחנו נשתמש אחר כך בכלים אחרים, גדולים, כשמדברים על שחרורי מחבלים ועוד הרבה דברים משמעותיים. ואני רוצה לומר שכבר היו לנתניהו עשרות הזדמנויות וגם אמירות מאוד ברורות שלא תהיה הסדרה בלי השבת הבנים, והכל נשאר בגדר אמירות, ובמעשים אנחנו רואים מעשים שהם מאוד חמורים. משפחת גולדין לא צריכה לפנות פעם אחר פעם לבג"ץ וליישר את ראשי המדינה כדי להביא את הדבר הכי ברור. הרי כולנו כאן אימהות, וכולנו כאן בסופו של דבר יודעות שהצבא הוא צבא העם, והדבר הכי ברור הוא שאנחנו צריכים להשיב את הבנים. אז אני כולי מלאה תפילה שזה יקרה כמה שיותר מהר, ואני בטוחה שאני גם אהיה שליחה נאמנה של הדבר הזה בכנסת. טוב, ולנושא שלשמו התכנסנו, בצער, אבל אני צריכה לקפוץ לנושא אחר, הריבונות. ראש המפלגה שלך, נפתלי בנט, אומר, ובצדק לא קורונה לא מעניין. הציבור הישראלי לא נמצא בלב שלו, בהוויה שלו, עם המשבר הכלכלי הגדול הזה, לא נמצא בסוגיית הריבונות. איך אפשר לקדם ריבונות במצב הזה? אז אני רק אומר לפני כן, אני שומעת פה את חברתי מיכל שיר, שמדברת ומבקרת באמת את הנושא של הליכוד ושל הממשלה הנוכחית. אבל את יודעת, אי אפשר מצד אחד לבקר, ומצד שני, עדיין שאותם אנשים שבאים מתוך המקום הזה, ועדיין חלקם נמצאים בתוך המקום הזה, כמו צביקה אוזר, שהוא יושב ראש ועדת חוץ וביטחון וכדומה, עדיין נשארים בתוך המקום הכביכול מבקר הזה. אז אי אפשר מצד אחד לבקר, ומצד שני עדיין להישאר במקום שאתה לא שלם איתו, ולבוא באמירות שכמו שאורית חברתי אמרה, לא ברורות לציבור, כי הרי אם אתם לא תשבו עם הליכוד, ואם אתם לא תשבו עם אלה ולא תשבו עמהם, אז אם תקימו ממשלה עם השמאל, עם הרשימה המשותפת, אז ריבונות בטוח לא תביאו לשולחן בדרך הזו. לא אמרנו שלא נשבו עם הליכוד, אמרנו שאנחנו לא נשב תחת נתניהו, ולכן, שאתם לא אמרתם ולכן, שני דברים אתם שונים. אתם מחרימים מחנות, אנחנו לא נמצאים בשיח ההחרמות הזה, אנחנו נמצאים בשיח של עשייה. ואת צודקת, יש עכשיו מצב שכמובן הוא מצב בריאותי-כלכלי מאוד מאוד קשה. הדגלים האלה שנפתלי בנט מרים, הם לא דגלים במקום דגלים, הם דגלים לצד דגלים. ימינה אף פעם לא ויתרה על ארץ ישראל, ימינה אף פעם לא ויתרה על ריבונות. אנחנו בהחלט ימין של ישראל, ואני יכולה לומר, גם אורית שנמצאת כאן ופעלה לצד הילד שקד, הרבה בנושא של הסדרת ההתיישבות הצעירה, גם שי מימון, שהוא מספר 10 אצלנו ברשימה, שהוא נמצא בחזית המאבק להסדרת מצפה כרמים. אז אי אפשר לומר שאנחנו לא שם, אבל בהחלט הדגלים האלה צריכים לעמוד אחד לצד השני. וצריך לזכור, וצריך לזכור שהעיקרון הכי חשוב של עם ישראל, וכשאתה בסוף מסתכל על העם,
כן. אתה אומר, נכון, זה גם ריבונות, זה גם התיישבות, וזה גם לטפל במשבר הכלכלי החמור, שפקד אותנו כאן אחת ל-100 שנה. כן. אז צריך כן. לטפל לא, גם בו. לא קורונה לא מעניין, אני רק רוצה לדעת, אנחנו כבר לא בלא קורונה לא מעניין. ברור שאנחנו בקורונה ואנחנו מטפלים בנושאים האלה. אבל לא אבל קורונה לא, רדנו, לא מעניין או כן מעניין? בהחלט שלא הורדנו שום דגל אוקיי. אחר מהשם. אני אומרת, חשבתי וגם. שהיה ברור, לא בסדר. אני שמחה לשמוע. אני מאוד שמחה לשמוע. אנחנו שותפות לעניין הזה ונמשיך להיות שותפות. אני שמענו כאן התחייבות מצד עידית סילמן מימינה, דגל הריבונות לא מקופל ולא נגנז. אני מנצלת הזדמנות להתנצל בפני חברתי דוקטור ענת רוט, שבמשך כל הפאנל הייתי עם כתף מופנית אליה. הסיבה היא כי את היחידה פה שבאמת פניה אליה עתיד, את עסוקה ומכירה טוב מאוד את תוכניות התאמה של ישראל לשנת 2030. משהו לגבי ריבונות יש לך להגיד לגבי התאמה הישראלית? קודם כל, הבעיה ש... אחת הבעיות הגדולות של יהודה ושומרון היא שמבחינת רשויות התכנון, העמדה המגמגמת של מדינת ישראל לגבי יהודה ושומרון, זה לא סתם שהיא לא הכילה את החוק הישראלי, את הריבונות, שכמו שאמרה פרופסור איינורן, בסופו של דבר אנחנו ריבונים דיור בשטח, אנחנו רק לא הכלנו את החוק, כן. את החוק הישראלי על יהודה ושומרון. והגמגום הזה שמצד אחד אנחנו... בונים התיישבות, ומצד שני אנחנו שולטים בשטח באמצעות משטר צבאי, שאנחנו גם מגדירים אותו משטר זמני, אנחנו טוענים שיש לנו זכויות, ומצד שני אנחנו משאירים את כל החוקים של המשטרים הקודמים שנהגו פה, יוצר מין בלבול כזה. ואני רוצה לשאול אותך הדרגים. בתור מי שנמצאת בפורום שילה, פורום קהלת, האם בכלל יש איזושהי התייחסות ליהודה ושומרון בתאמה הממשלתית של מדינת ישראל, שנעשית בידי מומחים בימים אלו? כל הגמגום הזה של מדינת כן. ישראל, יש לו הרבה מאוד השלכות, כמובן, גם על חיי היום-יום של התושבים, שצריכים לאשר כל תוכנית שהם רוצים לאשר, צריכים חותמת של אלוף הפיקוד וכולי, גם לגבי המעמד הבינלאומי של ישראל, כמובן שזה נותן פתח, מעודד את הגורמים שנגדנו לתקוף אותנו ולערער את הזכות שלנו על יהודה ושומרון, וכמובן שזה גם משליך על תחומים נוספים, כשאחד שנגעתם בו כבר, לא נרחיב בו, אבל ניגע בו כן, זה באמת היעדר המשילות וחוסר יכולת להניג חוק וסדר, שזה פשוט פשע מה שקורה כן, בשטח. רואים את זה גם בנגב וגם בלוד כמובן. כל הנושא של הפגיעה באתרים ארכיאולוגיים, שאנחנו פשוט מאבדים אתרי מורשת יקרים ונכסים היסטוריים משמעותיים ביותר, והשני זה כמובן ההשתלטות השטחי C. נכון להיום, אנחנו לא נרחיב, אבל הפלסטינים יושבים, אנחנו רבים עם 50% תוכנית טראמפ וכו'. בסוף הפלסטינים היום יושבים דה פקטו על רבע משטחי C, הם כבר יושבים, שזה כמובן, זה לא רק השטח שהם אוחזים בו, אלא גם זה כמובן מלווה בדמוגרפיה, כן? הם לא רק בונים בית ומשאירים אותו ריק. הם יושבים שם, ומאז הסכמי אוסלו, מספר הפלסטינים בשטחי C גדל פי 3. אנחנו עומדים על רבע, על רבע מיליון פלסטינים בשטחי C, כשמתחילים לדבר על כל מיני נושאים מדיניים. יש השפעה לפורום קהלת על החלטות עוד, ממשלה? עוד דבר מאוד משמעותי, זה באמת שיהודה ושומרון לא נמצאת ב... היא לא... היא לא, מבחינת רשויות התכנון, היא לא חלק ממדינת ישראל, והיא לא נמצאת בשום תוכנית ממשלתית, אין שום תכנון עתידי לגבי השטח הזה, שום תכנון קדימה. שום תוכנית כשמדברים על תוכנית אב לתחבורה, כשמדברים על בתי חולים. הגישו לפני שנה טיוטה של תוכנית אב לתחבורה, היא עדיין לא אושרה, יש עליה כמה הערות, אבל לא משנה, לצורך העניין, בתוכנית האב הזאת, ההסתכלות על... מה הולך לקרות בקדימה. התחזית היום של רשויות התכנון במדינת ישראל זה שב-2050 יהיו ביהודה ושומרון 750 אלף יהודים, שזה הגידול הליניארי. אם לא נעשה שום דבר, אז אם אנחנו מסתכלים על התחלות הבנייה ועל התהליכים שמתקיימים היום, אז לשם אנחנו נגיע, מדברים על מיליון. אבל אם אנחנו נתקדם, תסתכלי על התחלות הבנייה, ממוצע הוא של 1,800 התחלות בנייה כל שנה. דבר שאנחנו בקושי נגרד את ה-700 אלף, הערכה היא 750. אנחנו בפורום שילה עובדים על תוכנית אסטרטגית ליהודה ושומרון לשנת 2050, שבעצם זו תוכנית שמתייחסת לכל ההיבטים, תחבורה, תעסוקה, תעשייה, תיירות, מגורים, התיישבות, הכל, שבעצם מתכננת את השטח הזה, קדימה לשני מיליון יהודים בעוד 30 שנה, בשנת 2050.
כשהתפיסה היא, המשמעות היא 700,000, תוספת של 700,000 יחידות דיור, לעומת כ-60,000 שיהיו, אם נמשיך בקצב הנוכחי, זה פער עצום. עכשיו, אם תרצי אני ארחיב על התפיסה הזאת, אבל בגדול אפשר להגיד שפיתוח יהודה ושומרון והבנייה ביהודה ושומרון היום, תמיד בוחנים אותה בשיח הישראלי, נגעתם בזה, אם זה טוב או רע לשאלת שתי המדינות והפתרון המדיני. כולם מבינים היום ששתי מדינות כבר לא יהיה. השיח הזה כבר ירד מהשולחן, וכולם מכירים בזה, גם אם אוהבים את זה וגם אם לא. זאת המציאות. והשאלה שצריכה להישאל היא, האם פיתוח יהודה ושומרון והבנייה של השטח הזה היא טובה למדינת ישראל, והיא טובה מאוד למדינת ישראל, בדיוק הזכרתם שרואים מנתניה וכולי, זה קודם כל טוב לכלכלה, זה פתרון אולטימטיבי לכל מצוקת הדיור של מדינת ישראל. היום, כדי להשלים את פערי הדיור, אנחנו צריכים משהו כמו 400,000 יחידות דיור בטווח של 5 שנים. זה שטח עצום שאפשר לבנות בו לפי התוכנית שלנו, ותוכנית מפורטת, אנחנו מראים גם איפה וכמה. 700,000 יחידות דיור כאמור, זה יכול לתת מענה לכל הנושא הזה. זה כמובן מוסיף עוד, לפי התוכנית שלנו, עוד כ-400,000 מקומות עבודה חדשים, גם לפלסטינים כמובן וגם לישראלים. זה תומך מאוד בתחום ההייטק, היכולת לבנות שם תעשייה מוטה טכנולוגיה של המידטק, שתתמוך בתעשיית ההייטק. כל הניסיונות האלה תמיד להביא את ההייטק לדרום או לצפון, זה כמובן חשוב מאוד, אבל ההייטק נשאר במרכז, ואם תהיה תעשייה תומכת להייטק ביהודה ושומרון, זה כמובן יחזק מאוד את הענף הזה, שהוא מחזיק אותנו היום עם הראש מעל המים. כמובן שזה מחזק מאוד את קשרי המסחר שלנו, גם עם המדינות השכנות, והיום לפי התוכנית שלנו יש גם אזור סחר חופשי בבקעת הירדן, שבעצם זה עוגן יבשתי שיכול לפתוח מסדרון פרוסדור של כלכלה ומסחר למדינות המפרץ בהתאם להסכמי אברהם. אז זה טוב מאוד לכלכלה, זה טוב לביטחון, זה מחזק את המותניים הצרים של מדינת ישראל, זה כמובן שאת נותנת תעסוקה ומעלה את איכות החיים של הפלסטינים באזור, וזה אמור לשדרג גם את כל אורח החיים שלהם בצורה משמעותית מאוד. זה כמובן מוביל להתמתנות וליציבות אזורית. זה טוב לאינטרסים של האינטרסים של שמירה על אדמות הלאום, על אתרי מורשת, על שמורות טבע. כן. בקיצור, זה טוב למדינת ישראל, זה לא רק טוב למתנחלים, זה לא סוגיה פוליטית, מדינית, זה פשוט טוב לכל מי שחי במדינת ישראל. כן. ירוויח מהתהליך הזה, ולכן מדהים. תאמין לי, דוקטור ענת רוס, שאת מדברת על ישראל שנת 2030, הייתי שמחה להמשיך לדבר איתך עד שנת 2030, כי את מרתקת. תודה רבה ולו יהי. אנחנו נאלצים לסיים את הפאנל הזה, להודות לכם הצופים ולהודות לחברות הפאנל הנכבדות, שאני, אם יורשה לי להגיד, נהניתי מאוד לשמוע אותם גם מתווכחות בכזה נועם. אם היה אפשר לייצר עכשיו ממשלה שמורכבת מהאנשים האלה, אני חותמת על זה. חברת הכנסת מיכל שיר, פרופסור טליה איינהורן, חברת הכנסת לשעבר ולעתיד אורית סרוק, חברת הכנסת לשעבר ולעתיד עידית סילמן, ודוקטור ענת רוט. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם גם יהודית ונדיה, אני מחזירה אליכם. לסיכום, תודה לאמילי אמרוסי על ההנחיה. רוצות להודות לאורית, עידית, מיכל, פרופסור טליה איינהורן, לדוקטור ענת רוט, על זריעת אופטימיות, תקווה ומעשה בנושא הריבונות. שמחות שלשעה קלה לא עסקנו בקורונה, שבעזרת השם תחלוף, וחידדנו נושאים לאומיים ערכיים שאינם ברי חלוף. אנו מקוות שגם המתמודדים לראשות הממשלה ישימו על לוח ליבם את ערכי ארץ ישראל, ריבונות, התיישבות, מערכת משפט הוגנת, זהות יהודית ועלייה.